טוב, אז היי חברים, היום אני אראה לכם את כל הפיג'טוי שלי. רגע, אני אפתח את זה. טוב, יאללה, בוא נתחיל. הספינר פופית שלנו. שלי? שלי. ביחד. וזה ספינר גם. לא ספינר. זה לא ספינר, סורי, זה לא ספינר. לא יודעת מה זה. זה הסקוויש שהכנתי בעצמי של לנה מינר, כאילו לא לנה מינר, שהיא הכינה את זה בסרטונים שלה, ואני עשיתי כמוה. אז זה משהו שלא יצא לי כל כך טוב, אבל זה גם של לנה מינר. הפירמידה כמובן, אבל יותר גדולה. זה פירמידה קטנה. כמובן כל מה שחזר על עצמו. הכפיית באמת חזר על עצמו. גם מה שלנו מיינר תכינה. וכדור, זה גם פיג'טוי סמיל של זה. ועוד פופי. ביי יוש.